ונתחיל דווקא מחוויית הסטודנט, בעיקר כי יש לנו פה, יש לנו את הזכות לארח פה נציגת סטודנטים, והיא צריכה, בתור סטודנטית היא גם צריכה מתישהו ללכת להרצאה, אז לכן נתחיל מזה. אבל האמת היא שבאופן כללי זה לא רע להתחיל מחוויית הסטודנט. הסוגיות שמעניינות אותנו זה מה הסטודנטים מעדפים, מה החסמים והמגבלות, כל האילוצים שפועלים עליהם, מה ההזדמנויות שהם רואים במודלים השונים, איך סטודנטים באמת לומדים, זאת אומרת, האם הם יושבים, כמו שראינו, מול המסך עם מחברת ומסכמים, או שהם יושבים בבית קפה עם נייד ואוזניות, וככה, איך בפועל הם לומדים, מה המצוקות שהם מרגישים, מה הדברים שהם מרגישים שתורמים או פוגעים בחוויית הלמידה, וכמובן כל הגורמים הרגשיים החברתיים שהם חלק מהחוויה הסטודנטיאלית. אז נתחיל באמת עם שיר. היי, שלום. שיר, יש לך משהו להראות או שאת רק תדברי? אני אדבר, ואני גם, אני אתחיל בזה שאני אגיד, הנתונים שהצגתם הם מאוד דומים גם לנתונים שהופצו בקרב כל מיני סקרים שהיו בקרב סטודנטים בשנה האחרונה, על מה גם סטודנטים רוצים וגם מה הם מעדיפים, ואפשר לראות שיש העדפות שונות שמתחלקות גם למי שרוצה למידה בקמפוס, מי שחושב שדווקא למידה משולבת היא הטובה ביותר, או מי שחושב שהלמידה מרחוק היא האפקטיבית. אחד הדברים שאני חושבת בנקודה הזאת, שאנחנו כבר חוזרים לקמפוס, זה שרוב הסקרים ורוב מה שאנחנו בדקנו, הייתה תמיד היחס של הסטודנט למרצה. זאת אומרת, השאלה של העדפה איפה ללמוד, אם בבית או בכיתה, הייתה איך המרצה מעביר את החומר בצורה טובה ביותר. אבל יש ערך נוסף מאוד מאוד חשוב ללמידה בכיתה, שאני חושבת שלא מספיק שמו לה את הדגש, וזה החברים, זה האנשים, זה הסביבה. היום השאלה של איך סטודנט לומד היום, היא שאלה מהותית שצריך אותה לפרק, להסתכל ולבחון אותה. הדרך הטובה והאפקטיבית ללמידה היא בעזרת למידת עמיתים, בעיניי לפחות. יש בזה המון המון רווח ואפשר ללמוד המון מחברים לכיתה. ולפעמים זה גם הלמידה בצוות, אבל גם ההיכרות הבין אישית הזאת, שאפשר לשאול את מי שלידך משהו שלא הבנת, ולא צריך עכשיו לסחוב איזשהו פער גדול, ולהרגיש שאתה חלק ממשהו שהוא הרבה יותר גדול מזה. התחושה האישית בתואר היא חוויה מאוד מאוד משמעותית, ש... אולי בשנים מתקדמות, וגם רואים את זה ששנים מתקדמות פחות רוצים להגיע לקמפוס, כי הם כבר מבוססים איתה מהשנים הראשונות. אבל זה מאוד מאוד חשוב בעיצוב של הסטודנט, בתחילת השנים שלו בתוך האוניברסיטה, לקבל את החוויה הזאת. לקבל את החוויה שהוא חלק ממשהו גדול, שאפשר לסמוך על הצוות, שיש עם מי ללמוד, ושהוא לא לבד. וזה גם מתחבר לחוויית הבדידות שראינו כמה סטודנטים הרגישו בשנה האחרונה, וכמה היא השפיעה על האפקטיביות של הלמידה והיכולת באמת ללמוד בצורה אפקטיבית מהבית. אז זה ככה הנקודה שרציתי להתייחס אליה. אתה יכול להעביר שקופית אחורה ואז אני אוכל להתייחס גם לכל הנקודות שאנחנו רוצים לדון עליהן. אוקיי, רגע. לשאלת היום של אחרי, היום של אחרי הקורונה, מה באמת צריך להיות? כנראה שאין נוסחה אחת שמתאימה לכל הקורסים. השוני בין הקורסים, בין המחלקות, בין הקבוצות לימוד הוא משמעותי בשביל להבין את חוויית הלמידה ואת השיטה האפקטיבית בשביל ללמוד. ואני הייתי מצפה שהאקדמיה תצעד לתוך איזשהו שינוי של מודל שמבין את ההבדלים הגדולים שיש בין הקורסים השונים. כי ברגע שמנתחים ומבינים מה השיטת למידה הטובה ביותר, אפשר גם להבין איך אפשר לפתח שיטות הוראה שבאמת מצליחות לעורר ולגרות את החשיבה ואת היצירתיות בקרב הסטודנטים. אני חושבת שהקורונה טלטלה משהו מאוד מאוד חשוב בשיטת לימוד, והיא העבירה את כולנו ב-180 מעלות מהשיטת לימוד הקיימת, ופתחה ערוצים מדהימים של שיטות לימוד ושל חוויית לימוד, שהוכיחה כמה
יש עוד לאקדמיה לאן להשתפר, וכמה סטודנטים עוד יכולים להמשיך וללמוד בצורות אחרות. והחזרה עכשיו לקמפוס, לדעתי קצת חוטאת בזה שאנחנו לא לגמרי הצלחנו ליישם שיטות מתקופת הקורונה. אנחנו יודעים כבר שלמידה בזום, שיש מרצה שמדבר מול כיתה של עשרות אנשים במחשב, זה לא אותו דבר. השיטה צריכה להיות שונה, כי כשמעבירים את החומר, היא חייבת להיות, הקשב שלנו בבית הולך לאיבוד הרבה יותר מהר. ולכן, אם אני חושבת על איך אני רוצה, איך הייתי מקווה שהאקדמיה תיראה, זה ליישם הרבה יותר שיטות מקוונות, להשתמש בטלטלה הזאת של הקורונה, שהייתה חוויה מאוד מאוד קשה להטמיע אותה, אבל עכשיו היא כבר נמצאת, והיא כבר שגורה, וכולם מדברים את השפה הזאת, וחבל להזניח את זה. זהו, תודה רבה.